עכשיו שלום להילה גונן ברזילי, הילה היא מנהלת מרכז חוסן בשדרות. הילה, שלום לך. שומעת אותנו? שלום. הילה? שלום. אני שומעת אתכם היטב, כן. אוקיי, גם אנחנו שומעים אותך. טוב, צריך לומר, מרכז החוסן בשדרות, מטבע הדברים בימים האלה, אם אין לכם מספיק עבודה כל השנה, אז ודאי ודאי ימי המלחמה האלה. קודם כל, איך מתפקד המרכז בימים כאלה של מלחמה? כן, המרכז מתפקד בימים של מלחמה, זה נקודת השיא של העבודה שלנו. צריך לומר שאנחנו הוקמנו על רקע המציאות ביטחונית מורכבת. תפקיד שלנו זה לתת מענה לתושבים, וזה מה שאנחנו עושים גם באירועים האלה. אף על פי שצריך לומר שהמציאות הנוכחית מאתגרת גם את החוסן של כולנו בכל הרמות. זה לא אירוע רגיל, זה לא בקנה מידה שהכרנו. הרוגים ופצועים ונעדרים וסיפורים קשים ביותר. והמשימה המרכזית שלנו בימים האלה זה להיות כלי קיבול עבור התושבים, לעזור להם להתמודד עם המציאות, להקשיב להם, לחזק אותם. אז ספרי לנו באמת מה עובר עליכם בימים האלה. אני מניחה שאתם בעומס בלתי רגיל. נכון. זה בעצם לא רק צוות מרכז החוסן, זה כל עיריית שדרות והעובדים. באמת אנשים מזן אדיר שעובדים תחת אש 24/7 כדי לעזור לתושבים בהתמודדות עם המציאות הכל כך כל כך קשה ולא פשוטה. מה בעצם אנחנו עושים? קודם כל אנחנו מקשיבים לאנשים ועוזרים להם לאבד את הטראומה ואת האירועים שהם חוו. אנשים נרצחו לנגד עיניהם, אנשים נפצעו, אנשים הרגישו רגעים של אימה כשמחבלים הסתובבו להם בבניין, דברים כל כך כל כך קשים, ואנחנו קודם כל אוזן קשבת עבורם. הדבר השני, צריך לזכור, לצד כל המציאות המטורפת הזו שבחוץ, ממשיכים ליפול כאן קסאמים, נופלים קסאמים, אנחנו יוצאים אל הבתים, מטפלים בנפגעי החרדה, נותנים להם מענה מיידי, תומכים בהם, מסייעים להם, יוצאים לביקורי בית כשאדם מרגיש שהוא זקוק לתמיכה. יש לך באמת עצות למי שצופה בנו עכשיו? אני לא חושבת שיש מישהו במדינה שלא נחשף לזוועות, שלא מכיר מישהו שנהרג או נפצע באירועים האלה. יש לך איזשהן עצות לתת לנו איך לשמור על בריאות הנפש שלנו אחרי באמת טבח כזה נורא? נכון. אז אולי העצה הראשונה, והיא דווקא מתחברת למרחב הזה שאנחנו מדברים בו, זה לצמצם חשיפה לחדשות. הזוועות, השמות, התמונות, הסיפורים, זה מעצים את הקושי, זה מציף. אנחנו חיים את המציאות הזו, אנחנו לא צריכים 24/7 לשמוע על זה. גם צריך לומר, לא תמיד יש מסרים שהם מחזקים את החוסן שלנו ושל התושבים. ולכן ההמלצה הראשונה, בוודאי לילדים, לצמצם חשיפה לחדשות ודיווחים. אילה, איך אתם אנשי המרכז, שאלה האחרונה, איך אתם אנשי המרכז מתמודדים? הרי אתם גרים בדרום, רובכם. חיים נכון. את המציאות הזאת. יש לכם נכון. ילדים בבית בימים האלה של נכון. המלחמה. נכון. איך אתם מתמודדים עם זה? מי מטפל נכון. בכם, אני שואל. נכון. זו שאלה מאוד מאוד יפה ומעניינת ומרגשת אפילו. אבל צריך לומר ביושר. יש ידע ויש ניסיון רב שנים, אבל זה באמת מאתגר. ולכן ברגעים כאלה אתה פועל על חצי אוטומט. זה הסיפור, אחרת אי אפשר לפעול. אנחנו שומעים כל כך הרבה סיפורים קשים והתמודדויות שהן בלתי נתפסות, שהמוח והלב והנפש מסרבת להכיל את הקושי, ולכן אנחנו פועלים בחצי אוטומט כדי שנוכל להמשיך לתפקד ולהיות עבור התושבים. זה אחד. שתיים, יש לנו מערכת של תמיכה. אנחנו יודעים להיעזר אחד בשני, אנחנו יודעים לעשות עצירות כשצריך, לעבוד במשמרות. אנחנו מבינים שהאירוע הזה הוא אירוע מתמשך. עוד נכונו לנו ימים קשים, וצריך לבסס את הכוחות ולשמור על עצמנו. אז אנחנו עושים את זה כבר 15 שנים, זה לא... אנחנו יודעים את עקרונות העבודה ופועלים על פיהם. אני כן רוצה לומר משהו אחד שמאוד במשפט מאוד... במשפט רק לסיום, כי הזמן שלנו נגמר. במשפט. בבקשה, אילה, כן. כשאתה חווה אירוע כזה גדול של אובדן וקושי, אתה עלול לאבד את האמון בטוב שקיים. ולכן ההמלצה לכולנו, להגדיל את הטוב,
וקיים הרבה טוב. כן, יש התנדבויות, ויש ערכים, ויש משפחות מדהימות שעוזרות אחת לשנייה. הכאב הוא גדול, אבל בואו ננסה להאיר את הטוב שכבר מתקיים. זה עוזר מאוד מאוד לשאת את הקושי ולהצליח להמשיך להתמודד במציאות הזאת. זה מסר כל כך חשוב, ושוב, תבורכו על העבודה שאתם עושים. כל השנה, ובמיוחד במיוחד בימים האלה של מלחמה, הילה גונן ברזילה, היא מנהלת מרכז חוסן בסדרות. תודה ותשמרו על עצמכם, הילה. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה.